ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי ריקלין ושוט, איתי כרגיל נמצא דודו וולצמן, מה שלומך? אהלן, ערב טוב. יש לנו כסף, הכלכלה בסדר, נרגעת? רע מאוד. אולי תחדש לנו משהו, תן משהו טוב. איך יכול להיות משהו טוב? תגיד, מעל מיליון מובטלים, אתה רואה שמעריכים... אין מעל מיליון, 800 אלף. אתה מתחיל? אתה בדיוק כמו כל עם ישראל, 800 ומשהו זה רק השכירים. איפה העצמאים ואיפה אלו שמתנדנדים, שיש להם רק חודשיים או שלושה, ואין להם את כל הנתונים בשביל להיות... מרב כהן, הוא שיגע אותי, ערב טוב, כתבת הפוליטית של כיפה. נכון, ערב טוב. ונמצא איתנו גם באולפן טל במילואים, אמיר אביבי, מהתנועת הביטחוניסטים, נכון? תכף נדבר גם איתך, אבל כרגיל בתוכנית שלנו, המיוחדת כל כך, אנחנו מתחילים בציוצים. בואו נראה. קדימה, אמר אולצמן. כבר חמישה ציוצים מהבוקר, אנחנו מבינים שקמת עם כאבי גמילה ממצלמות. מה יאיר לפיד כתב? בתגובה יאיר עונה, אפילו בעיניך לא הגון שביבי נוזף בגנץ מול המצלמות. אפשר לעשות את זה בפרטי. כן, זו התגובה של כחול לבן. הם לקחו את מה שלפיד כתב וכתבו עליו. אנחנו מראים את זה כי יש דו-קרב בלתי נגמר בתוך השמאל, בין יאיר לפיד לבין כחול לבן, יש עתיד. מאז הפירוק. כן, הם אוכלים אחד את השני. יש לנו עוד ציוץ, כי זה, יש משהו נחמד, הם מקצו אותו יפה. יש לנו את זה מוסי? הנה, יש. יש לנו, בוא נגיד את יאיר לפיד, ואחרי זה ניתן לנו... לא, כחול תגיד... לבן. טוב, יאיר לפיד, אז אוקיי. הרעיון של גנץ עוד היה באוויר, וכבר השר צחי הנגבי קרא לו תמוע. חבורה קסומה. ואז, יאיר, אנחנו מחפשים קשבים. תעודת בגרות מלאה דרושה. עכשיו, אוקיי, למי שלא הבין, תעודת בגרות מלאה דרושה, יש בעיה עם תעודת הבגרות של יאיר לפיד, נדמה לי שאין לו. זה נכון להגיד. בוא נגיד, אפשר להגיד שיכול להיות שהוא לא סיים. אוקיי, ציוץ הבא, קדימה, דודו. לא בחקירה. אהוד ברק, אינוס קטינה 10 מיליון מאפשטיין, גנץ על שייך, בן ברק, הממד החמישי, לפיד, עמותת היעלים, מנדלבליט, אשכנזי, סגלוביץ', הפללה, שיבוש חקירה, מאיר כהן, סגלוביץ', הטרדות מיניות, סגירת חקירה, ליברמן, שטחי אש. שטחי אש זה הקטע שהוא ניסה לסדר, אוקיי? שופטים. שופטים, ניגוד עניינים, בחקירה, המנקה מבלפור. כלומר, שתבינו, כל המנקה, כל מה ששקרנו, שום דבר מזה... יש לי משהו להגיד לך, אתה יודע. תגיד. אגב, אתה יכול להשתתף גם, מירב. כן. כי הוא לא נותן לדבר, שתדעי. אני לא נותן לדבר. הוא שתלטן. אתה יודע למה? הוא שתלטן. איזה מזל את, אגב, מירב? קשת. קשת. תביבי, דגים, קשת, תאומים, איזה מזל אתה? אני תלה. שם ישבור בעצם. שני יש, יש לנו פה. אני לך רק משהו אחד. נו. כל האנשים שיש לימין טענות כלפם, מי מינה אותם? נתניהו. נתניהו. יפה, דודו. ומה, ולעצם העניין, אתה עושה לי וואטאבאוטיזם. לא, אני לא עושה לך, אני אומר... מה עם זה שלא הממד החמישי, לא סגלוביץ'? אני יודע, אבל... אהוד ברק, יש קטינה שכותבת אגדו. כל הדברים האלה, כלום. המנקה בבלפור. באמת, הטיטולים של שרה. דודו. מה אתה אומר? אני אומר שאני רוצה לשמוע את מירב כהן מכיפה. ידעת שאתה שטר כזה? ודאי. אתה יודע כמה זמן לקחנו לסדר לה את המיקרופון לקראת השידור? שיגעו אותי. יש, יש שטר טוב. טוב, בואי נראה עד שסידרנו לך את כל המיקרופון. בואי נראה, קודם כל, אני רוצה להגיד משהו על כחול לבן, על האימות בין כחול לבן ללפיד. אני לא חושבת שזה מוסיף לא להם ולא להם. הם חייבים להפסיק עם זה, הם רוצים להגיע לבחירות, שמשהו בגוש המרכז שמאל יישאר. ולגבי החקירות, תשמע, אנחנו באמת במצב קצת לא נעים, כי יש דברים לכאן ולכאן. אנחנו לא יכולים להגיד שאין דברים בצד של המנקה, זה כן דברים שהם... את משווה את זה? למה הממד החמישי עוד לא התחיל החקירה? למה גבי אשכנזי שמן שום מילה? אהוד ברק, תציר של קטינה נגדו. אני לא אומר כלום. אני לא אמרתי שום דבר, אהוד. אני לא אומר כלום, אני רק אומר שיש תציר. אני אומר שאהוד ברק, שנותן פה מוסר ומטיף לכולם, יש תציר של קטינה נגדו. בני גנץ ממד חמישי, יאיר לפיד עמותת האיילים. זה כלום. רק נתניהו, רק נתניהו. כן, אבל... מה הולך פה? אבל אני שואל אותך... תראה מה זה כיפה. תראה מה זה כיפה, היא באה לעזל לי. אבל בוא ניתן. היא רוצה, היא רוצה עבודה. כן, אני אדליק אותך. היא חושבת שככה היא תתקדם לערוצים אחרים. היא תגן, כן, זה מאוזן. מותר גם להגיד דעה אחרת. תגידי מה שאת רוצה, אבל גם לי מותר. להגיד, נכון, אז הנה אני אומרת... מירב, הדעה האחרת פה היא שלי, רוב האנשים מדברים כמוך. אבל אתה אפילו לא שמעת מה אני רוצה להגיד. רגע, אני אגיד לך, מה אתה אומר על מנדלבליט? שלא צריך לחקור כאן. אז למה לא אומרים? אי אפשר להגיד כל הזמן, אבל למה שם לא חוקרים? כי לא חוקרים כלום. אבל אפשר לדבר לגופו של עניין? ברור, חוקרים יום יום. לגופו של עניין? תגידי, מירב. אבל לגופו של עניין יש דברים, כאילו, כל הזמן... מישהו לא מדבר על נתניהו? גברתי, מישהו לא מדבר על נתניהו?
ארבע שנים ערב ערב מדברים על נתניהו, עולה מצוללות, יורד מצוללות, המנקה, הדגים, החיתולים. אל תדאגי, באמת, תודה רבה לך ששמת את תשומת ליבנו, ריתקת אותנו, כי באמת לא מדברים על זה. על הממד החמישי לא מדברים. תגיד. על אהוד ברק לא מדברים שום מילה בתקשורת. מה? שום מילה, תציר של קטינה. מה עם העשרה מיליון? איזה עשרה מיליון? להגנה. אז יש לנו כתבת פוליטית, שרוצה להגיע אולי יום אחד לאחד הערוצים. סליחה. היא מאוד מאוזנת. כן. ערב טוב לכתבת הפוליטית של כיפה. כן, מה קורה עם מנדלבליט? כן. תני לנו אבל דיווח מאוזן. אני, קודם כל, אני אגיד, אני חושבת שאני חושבת שאין ספק שמנדלבליט פה צריך לבוא ולהגיד, אני פגוע, אני לא יכול, אני לא יכול להיות בשיקול דעת אמיתי כשאני בא... אתה רוצה להגיד שהוא בניגוד עניינים? ודאי שהוא בניגוד עניינים, הוא לכל הפחות יכול להגיד שאני פגוע, ואני לא יכול לעסוק בנושאים האלה. אני אגיד לך רגע, הימין טוען שמנדלבליט מתנגד למימון, כי הוא לא רוצה שנתניהו יצליח במשפט. מה את אומרת על זה? אני חושבת אבל תשמיד דעה אמיצה. אני חושבת שזה משהו... תשמיד דעה אמיצה. אני חושבת שזה משהו קצת, קצת יותר אנושי, ושהוא פשוט פגוע. הוא פשוט פגוע. מנדלבליט פגוע. כן. נתניהו לא עומד לשלושה תיקים, שים בשוחד. אני מדברת על זה ממקום... ממקום מאוד, טוב. ממקום לא טוב, שהוא okay. משתמש בפגיעה שלו נגד נתניהו, וודאי שהוא מתייחס לזה בצורה לא עניינית ולא מקצועית. בוא נשים קצת... היה צריך שמישהו אחר יתעסק בנושא הזה, וראו היה שמנדלבליט יגיד, אבל, אני, אבל אני לא חייב, יכול. אני חייב להגיד לך משהו אחד. כן. בוא נשים רגע את מנדלבליט בצד. יש ועדת היתרים. היא יכולה לקבל החלטה בשונה מהיועץ המשפטי לממשלה. אבל כבר היום אנחנו שומעים שוועדת היתרים כנראה תתמוך בקו של מנדלבליט. ומי מינה אותם? המבקר החדש. ואני אומר, למה הם לא משמיעים דעה אחרת? אתה צודק? מה אתה חושב? למה יש בעיה ש... אני לא שמעתי דעה, אני אומר לך. דודו אולסן, למה יש בעיה שנתניהו יממן את התיק שלו? מה הבעיה שהוא יקבל תרומה? השאלה ממי. ממי? או, השאלה... כי יש ניגוד עניינים? לא, אני אומר, השאלה ממי. שמת לב שרק על נתניהו לך... עושים ניגוד עניינים? לא, אבל הוא אומר... לפיד נפגש עם נוני מוזס, משחיר את כל היומן שלו בימי שישי, אף אחד לא מדבר מילה. אתה יכול להסביר לי למה ניגוד העניינים הוא רק על ביבי? אני רוצה לדבר על נוני מוזס. אני רוצה לדבר על מה שבא לך. לדבר גם על נוני מוזס. It's a free country. רגע, לא, אבל אני מדבר על העניין הזה. אני חושב... אז תשמיע דעה אמיצה, כמו ההיא מכיפה. אני חושב... מירב מכיפה, לא ההיא. מירב, סליחה. אני חושב שנתניהו, אם היה רוצה לקבל מימון, לא מהחברים בעלי הממון. יש מספיק אנשים במדינת ישראל שהיו שמחים, ריקלין, אם אתה עכשיו פותח... דודו, מי שאל, הוא לא בעל ממון, לא יכול לתת כסף. ריקלין, אם אתה עכשיו פותח, אם אתה עכשיו, רגע. תגיד לי, אתה אמיתי? רגע, אבל שנייה, אם אתה עכשיו פותח, אתה פותח עכשיו במימון המונים, אוקיי? חשבון, למימון ההגנה של בנימין נתניהו, תאמין לי, אתה עושה שיא השיאים של... מה הבעיה? כמה אנשים מוכנים לתרום. תשמע, מי שתורם כסף זה מי שיש לו כסף. מה הבעיה? שנתניהו יבקש כסף מאנשים... סליחה? ובימין אין כסף. יש, גם אין שימין. לא יודע, אם זה ימין אסור, אני מבולבל. לא, אמרתי לך... אז זה גם ניגוד עניינים. אמרתי לך, לא. אמרתי לך, ברגע שההתפלגות היא גדולה מאוד של הכמות האנשים שמוכנה לתרום למימון ההגנה של נתניהו, אין לי בעיה עם זה. אבל אם אתה מתבסס על אדם אחד, עשיר ככל שיהיה, והוא מקורב אליו, יש עכשיו איזשהו טעם לפגם בעניין הזה. תאמין לי, תנסה את מה שאני נותן לך רעיון גדול, פתח מחר בבוקר חשבון במימון המונים, תראה תוך כמה זמן אתה מקבל את כל המימון. מירב, איך מקבלים בליכוד את הגיבוי של גנץ למנדלבליט? כן, אז ודאי שזה מאוד, הם תוקפים את הגיבוי של גנץ, גם גלנט וגם שרים אחרים, ואנחנו בעצם, אבל מצד שני, גנץ יוצא להגנתו, גם... שר המשפטים ניסנקורן, הוא יוצא להגנת מנדלבליט, והוא טוען שהוא עבד בשיקול דעת. אנחנו רואים עוד הפעם סדקים בתוך הקואליציה הלא מאוד ברורה הזאת, למרות שאני חושבת שיש שם הרבה יותר דברים שהם... הליכוד וכחול לבן מתאמים ביניהם תגובות שהם מוציאים החוצה. אלה צריכים לתקוף, אלה צריכים לתת גיבוי, וככה הממשלה הזאת תמשיך, הקואליציה הזאת תמשיך, לדעתי, היא תמשיך יותר ממה שחושבים. כן? כן. היא תהיה ריבונות? מחר בטח לא. מחר בטח לא. מחר בטח לא. שוב רקדתי סתם, חברים. שוב, אני רוקד על משהו, הוא לא קורה. אבל אתה לא מקשיב לי. אולי אני ארקוד לכבוד הקורונה שמגיעה, היא לא תקרה. למה שאת יוכל לריבונות? כי נמצא איתנו את אייל במילה מרביבי, מנכ"ל הביטחוניסטים.
שלום רב. מה שלומך? שלחת מכתב לראש הממשלה נתניהו. גם נפגשנו איתו, פגישה מאוד מאוד ארוכה. מתי? שישה נציגים, לפני שבועיים. מה היה בפגישה? קודם כל באנו לחזק אותו. באנו להגיד לו, תשמע, כולם מסביבך מסבירים לך למה לא. באתם לחזק ויצאתם חוזקים? הוא יצא מחוזק. קודם כל. אוקיי. תראה, אני אומר לך, לדעתי הוא חווה חוויה. לדעתי הוא חווה חוויה שהוא לא חווה כל ה-13 שנה. תסביר. זה פעם ראשונה שהוא רואה קצינים נחושים, שאומרים לו, לך על זה. אנחנו אומרים לך, אתה עושה את הדבר הנכון, תחיל ריבונות. על מה? להחיל ריבונות על מה? על כל ה-30% איזה 30%? כן, על כביש 60, לא על כביש 60. על הבקעה במובנה הרחב ועל כל ההתיישבות, בדיוק כמו שהתוכנית מדברת. איפה את גרה? ירושלמית. חשבתי את מיודע שומרון, דיברת בלעד של מתנחלת מייצר. אז זה כבר החלנו ריבונות. ירושלים כבר יש ריבונות. איך תדע, חלקים לא. אז קודם כל, אני חושב שזה היה מאוד מאוד משמעותי, שהוא ראה אחרי הרבה מאוד שנים... איפה אתה גר, אגב? אני גר בקיסריה. ואני ירושלמי במקור, דרך אגב. קיסריה ליד האקוודוקט או קיסריה ליד ג'אסר? ליד האקוודוקט יותר, למען האמת. מה שנקרא, סתחתן עליך. כן, חיים חיים. אוקיי, תמשיך חיים בכיף. אני לא שואל דודו הולצמן איפה הוא גר. כן, הוא בכלל יהרוג אותי, כן. אז הייתה לו חוויה, ומה הוא אומר לכם? תראה, נשמע מאוד נחוש. מבין שזה רגע היסטורי, מבין שזה רגע חשוב, מוטרד מכל ההתנגדויות מן הסתם, ופה באמת אנחנו אומרים לו, ואמרנו לו את זה היום בבוקר, שלחנו לו מכתב ואמרנו לו, תקשיב ראש הממשלה, תגלה מנהיגות, אל תקשיב לכל אותם קצרי ראות, אל תקשיב לכל המפחיד. זה תלוי בו לדעתך? לדעתי זה תלוי רק בו. הוא אומר שהוא מחכה לאמריקאים, הוא רוצה לשמוע אותם, מה אתה אומר על זה? אני מאמין שזה תלוי בו. אני חושב שלאמריקאים נותנים לו רוח גבית, רוצים שהוא יעשה את זה. דודו, אני לא חושב שלבו מימות. תסביר. אני לא חושב, תקשיב, אתה רואה בשבוע, שבועיים האחרונים, שאין לך רוח גבית מהאמריקאים. כשהאמריקאי, כשטראמפ רצה להגיד, אני תומך בתוכנית, הוא ידע להגיד את זה בפה מלא. והיום אתה שומע, הוא שולח נציגים, נפגשים עם הנציגים, גנץ נפגש עם הנציג, פתאום מתחילים לדבר על זה שהתאריך של הראשון יולי זה לא קדוש, אולי נעשה ככה, אולי נעשה ככה, אולי בחלקים. יש ניואנסים, אני בדעתך, אבל הם רוצים ריבונות. אבל אני בדעתך, אני יותר גרוע, אני אומר תעשה ריבונות על 100% מהשטח, לא על 30%, אבל אל תזגזג כל הזמן, זה לא טוב, תחליט, תקבל החלטה וצא לדרך, כמו שבצבא מקבלים החלטה, שמים פקודה ויוצאים לדרך, אין מה לעשות. זה אמריקאים או שזה גנץ? דרך אגב, אנחנו ציידנו שגיר ארצות הברית. אני אגיד לך למה. מכיוון שאני, מערכת הכוחות שאני רואה כרגע, וגם, ויש לי ויכוח גדול מאוד פה עם שימון לעניין הזה של מי יהיה נשיא הבא של ארצות הברית, כרגע איך שזה נראה, ביידן לוקח ובגדול, וכאשר ביידן ינצח בבחירות וביבי נתניהו יצטרך לעמוד מולו, זה לא יהיה המצב הכי טוב במדינת ישראל. אתה יודע ששליש מהאמריקאים חושבים שלביידן יש אלצהיימר? בסדר, זה לא משנה מה חושבים. ואתה יודע שיש כאלה שאומרים, אתה יודע שאני קראתי מאמר תחקיר על ביידן, תחקיר ענק, הולך להתפרסם בניו יורק טיימס, מתברר שהשם העברי, כמו שלילד דיספרסלי קוראים לו אהרון, השם העברי של ביידן זה בנימין גנץ. ידעת את זה? על מה? אתה מאיים עלינו עם בני גנץ? אני לא מאיים, אני רק צפך. אני צפך את עצמך. אגב, אתה נוגע בנקודה מאוד מאוד חשובה, כי בעצם אנשים מדברים על הסיכון. חברים, עצמו שנייה, סליחה שאני עוצר אתכם, יש הפגנה נגד תוכנית, תכף אני חוזר אליכם. למי אנחנו פונים? יפעת אריאלי. את איתנו? קדימה. מי מקבל אותנו שם? שמעון. כן, אני שמעת, שמעת. יפעת קדימה עם דניאלה וייז. קחי את השידור. ערב טוב, שמעון, מה שלומך? אני נמצאת פה על גבעה 1,013 מטר מעל הקרקע, יחד עם דניאלה וייס. מעל פני הים. מעל פני הים. ויחד עם דניאלה וייס, מה שלומך, דניאלה? ברוך השם, יום גדול. למה בחרתם דווקא את הגבעה הזו? בחרנו את הגבעה הזאת מכיוון שממנה רואים כמעט את כל אזור יהודה וכמעט את כל אזור גוש עציון. מקום מאוד אסטרטגי, גבוה, יפה, חשוב, בלב יהודה. ואנחנו רוצים כאן להקים עוד נקודת התיישבות, כמו שזכינו לעשות בהרבה מקומות. מה הסיכויים באמת להקים כאן עוד יישוב, מעלות חלחול? כאשר הגענו לשומרון, שאלו אותנו מה הסיכויים, מה הסיכויים. על הרבה גבעות שאלו אותי מה הסיכויים, ואמרתי, תראו שזה יהיה, והצלחנו. מה הכוח המעמיד של עם ישראל? זה האהבה לארץ ישראל. וגם אני רוצה לומר דבר נוסף, זה שאני רואה כל כך הרבה צעירים
שהמטרה שלהם לגאול את הארץ. אני יודעת שהסיכוי להקים עוד ועוד יישובים בארץ ישראל רק הולך וגדל, והסיכוי לדחוף לגמרי, לזרוק לפח ההשפע של ההיסטוריה את תוכנית טראמפ, הסיכוי הולך וגדל. מי שנותן לי כוח, שולמית, את יכולה להגשת אליי דקה? בואי אליי דקה, בואי אליי דקה, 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 שלום. שולמית לא רוצה לדבר בלי שהיא רוצה רק להקים יישובים. בוא, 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 בוא. אתה יכול ליד אשתך. קוראים לי רוניאל אלדד, ולאשתי קוראים שולמית, כמו שאמרו כבר. ומה אתם עושים פה? אנחנו חלק ממשפחות הגרעין. הגענו בעזרת השם להקים יישוב. לא היום, אבל ממש בקרוב. אני באמת רוצה לשאול אותך לגבי הסיכויים להקמת היישוב הזה. אם לא, את אני לא כאן, שתדעי. גם אתה. דניאלה, מה את חושבת שבאמת הסיכויים שנתניהו יסכים לעשות, להקים יישוב כאן? ומה הסיכויים שהוא יצליח לממש את תוכנית המאה? אין לו שום סיכוי לממש את תוכנית המאה. עם ישראל לא רוצה את זה, לא רוצה להקים מדינה פלסטינאית בלב ארץ ישראל. ואילו הציונות מצליחה, פעם לא היה תל חי, היום יש תל חי, פעם לא היה תל אביב ויש תל אביב, פעם לא היה בת ים והיום יש בת ים, סבא שלי הקים את בת ים. תודה. ככה תקום. תודה רבה, רבה, דניאלה. תודה, יפעת אריאלי ודניאלה וייס וכל הצוות של המאחז החדש. אני הייתי בוחר שם אחר, אבל בסדר, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה, יפעת. תודה, ערב טוב. ערב טוב. אמיר, אני רוצה... רגע, שימון, בתור אחד שכבר הקים כמה יישובים בחייו, כן. יוקם היישוב או כוחות צהל בדרך? אז זה כוחות צהל בדרך. אמיר, תגובתך. קודם כל, אנחנו בעד יישובים. כן, יישובים זה... קודם כל, כל כבוד, מי שעולה על האדמה ומנסה ליישב אותה. מרכיב חיוני בביטחון ישראל, ובכלל ליישב את הארץ זה חשוב. נכון. זה בסדר גמור. אני חושב שהם פספסים פה בענק, פוגעים בהזדמנות היסטורית. אנחנו מאמינים שאחרי שתוכל ריבונות, לא יקרה כלום. שמו כל כך הרבה תנאים לפלסטינים שאין שום סיכוי שיקרה משהו מזה, ובכלל, החלת הריבונות תשנה את כל כללי. תגידי, ראש הממשלה נתן לכם כיוון, כי יש הרי בכל מיני מפות. מה הכיוון שאתם הבנתם שהוא הולך עליו בריבונות? ראש הממשלה אמר אמירה בעיניי מאוד מאוד חשובה. הוא אמר, ההסכמה שלי עם אמריקאים זה שאנחנו מכילים ריבונות, וביום שלמחרת אני, ראש הממשלה, מסכים להתחיל לנהל מסע ומתן על בסיס תוכנית אמריקאית. רגע, אבל ריבונות איפה? ריבונות איפה? יישובים, בקעה, מעלה. בכל היישובים. כל היישובים, כולם, כל יישובי יהודה ושומרון. אבל אנחנו שומעים מאז שמדובר על צמצום. עכשיו, מדובר על ריבונות מינוס. יש פה חוסר הבנה, זה טעות להסתכל על מפה ואני אסביר למה. כי הגישה האמריקאית אומרת, בבקעה אנחנו נותנים לכם להכיל מרחבית על המרחב, כן. ובהתיישבות נקודתית, יישוב ויישוב. ברור שאתה מסתכל על זה על מפה, זה נראה על הפנים. כי אתה רואה יישוב, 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 זה נראה מבודד. לא, השאלה מה קורה בדרכים ליישובים האלה. אבל עכשיו, אני אומר לך שממשלת ישראל לא תוותר בחיים על הדרכים, וגם אנחנו אומרים, אם אין שליטה מלאה, אזרחית וריבונית, על הדרכים, צהל לא יכול לממש את משימותיו. מה העמדה של אתר כיפה בנושא הריבונות? כן, אני חושבת שאתר כיפה זה קצת נראה לי מורכב להגיד. אני רוצה להגיד, אני חושבת שיש משהו מאוד נכון בזה, שברגע שלא החלת ריבונות על הכבישים, על הצירים, יש לזה משמעות מרחיקת לכת. נדמה לי שזה לא נכון, הצירים כן, הטענה היא שלנו שתי קווים. כביש 60 כרגע אין עליו. לפי התוכניות האמריקאיות, לפי המפות האמריקאיות, או לפחות המפות שמועצת יש"ע הוציאו, שהתוכנית האמריקאית... את זוכרת שצריכים להיות 10 תנאים שהתממשו כדי לעבור לשלב הבא? נכון, אבל השאלה אם לא שמת פה בסיס למדינה הפלסטינית. תראי, יש סיכונים. כלומר, אתה מוותר על החלק הזה, יש סיכונים, אבל לבוא ולהגיד, לא נחיל ריבונות על 30%, אומרים פה, נשיא הבא אולי דודו, רצית להגיד משהו, כי תכף האייטם צולל היום? לא, אבל תקשיב, אני רואה שבתוך הימין כל הזמן יש ויכוחים. אין דעה אחידה, ואולי זאת הבעיה. אולי זאת הבעיה. אני ראיתי את מועצת יש"ע, שכל הזמן הרבה חלקים מהם מדברים נגד הריבונות כל הזמן, פתאום באים בטענות לראש הממשלה למה הוא לא עושה את הריבונות. אותי הם בלבלו. הם בלבלו, הם בלבלים, גם לא יודעים בדיוק מה קורה עם עצמם. אני יכולה להגיד שראשי מועצת יש"ע שבעד הריבונות, הם יוצאים עכשיו בקמפיין נוסף של, אוקיי, אנחנו לא יודעים כבר מה, בעד מה להיות, אנחנו מפספסים את הרגע ואת ההזדמנות. אני חושבת שבסוף אנחנו נראה החלת ריבונות, אולי על מעלה אדומים.
אריאל, ואולי, אולי אפרת, מכל, מכל מה שדיברנו. דרך אגב, זו תקלה בינלאומית אם זה יהיה, מסיבה מאוד מאוד פשוטה. אני לא מדברת על גושים, אני מדברת על ערים. לא, אני מבין. אלה מקומות שהם חלק, דרך אגב, גם מתוכנית ההיפרדות והנסיקה. חברים, זה מרתק. עוד פעם אחד, אני חושבת שגנץ, אפשר לצחוק עליו הרבה, אני חושבת שיש לו הרבה, בזה שאנחנו במקלות בגלגלים להחלת הריבונות, הוא כן מונע מנתניהו הרבה מאוד דברים. אם הוא ימשיך ככה, ילכו על הבחירות, ואגב, זה לא מונע, אפשר להמשיך לצחוק עליו. מה את אומרת, שהיא תישאר איתנו לאייטם עם בנצי גופשטיין? תישאר איתנו לאייטם של בנצי גופשטיין, כי את עושה בעיות. תודה רבה לך, ניר אביבי. תודה. פרסומות, אל תלכו לשום מקום. תכף נדבר עם בנצי גופשטיין. נגיד לכם למה אנחנו מדברים איתו. יש כל מיני חרמות, אסור לדבר עם אנשים, והחלטנו, אנחנו רוצים לדבר עם כולם. בואו נשמע מה הוא חושב. תהיו פה, יהיה מעניין. אתם לא מאמינים, ברוך ידיד, הרס לנו את כל הליינאפ, הוא התפרץ לאולפן. ברוך ידיד, מה אתה רוצה? מה קרה? גורם בכיר מאוד מאוד ברשות הפלסטינית, מודיע לפני שעה, אבו מאזן צפוי להודיע על התפטרותו, מספר ימים לאחר שיוכרז בישראל על החלת הריבונות. אבו מאזן יתפטר מתפקידו כיושב ראש הרשות הפלסטינית, יישאר יור אשף וישאר לא היינו בסרט יור הזה. הפתח. בסרט, לא היינו בסרט הזה שהוא יום להתפטר? בסרט הזה לא היינו לגמרי. הרי לא לשכוח שאבו מאזן כבר משאה את ההסכמים. הוא יישאר להתגורר ברמלה. בנאומו צפוי אבו מאזן לומר לנתניהו, אני מעניק לך בין שבועיים לשלושה, עד אשר אני מעביר לך את האחריות לכל תושבי הרשות הפלסטינית. הדבר הוא עובר לגור בצפת או נשאר ברמלה? אבו מאזן נשאר לגור ברמלה. אוקיי. זה הייתה בדיחה אגב, ברור. ברור לחלוטין. אוקיי. ברור לחלוטין. אבו מאזן יזכור את תולדות התהליך המדיני, יודע בכישלון של ההנהגה הפלסטינית, אבל יתלה את האשמה בישראל. שאר הפרטים במהדורה. מאומות צפויות? מן הסתם. טוב, הערבים כרגיל זועמים וכועסים, לא? כל פעם סיבה אחרת. בואו נראה איזה קדימון לאיזה תחקיר שאנחנו עושים במהדורה. קדימה. אנחנו נכריז שכשהתקציב מגיע לכנסת לקריאה שנייה ושלישית, זה יקרה בסוף אוגוסט, עד 22 באוגוסט, אנחנו נטיל מצור על הכנסת, מצור גדול על ירושלים. קבלו את אורי ולטמן, חבר בהנהגת ארגון השמאל הרדיקלי, עומדים ביחד. בתדרוך לפעילים, מצטרפים חדשים למחאה כנגד הממשלה. בכל ההפגנות האלה אנחנו בקואליציה רחבה, שכללה למשל גם את ארגוני העצמאים, אנשים שמחד דפוסי ההצבעה שלהם מצביעי ליכוד או ישראל ביתנו, אבל להפגנות האלה הם הלכו איתנו. תחקירן שלנו הצליח להיכנס לתדרוך של ולטמן. הוידאו הזה מאפשר לנו הצצה נדירה וחשיפה של שיטות הפעולה של תנועת השמאל הרדיקלי עומדים ביחד. חתמו על האיבנט בפייסבוק שהזמין להפגנות בשני במאי, תחת הכותרת העם נגד המנותקים, הפגנות שהטקסט שלהם גם דיבר על הסיפוח אפילו. יום הזעם הם מכנים את היום, בדומה לביטוי שגור אצל הפלסטינים, שנערכים לעימותים עם כוחות צה"ל. לא, לא ראיתי, תכף נדבר על זה. אנחנו נראה, הכתבה מעלה תהיה הערב, במשדר המרכזי שלנו, עם ליטל שמש, תשדר במיוחד מאוגנדה. ערב טוב בבנצי גופשטיין. ערב טוב, מבורך. דיברנו בטוויטר, ואני סיפרתי שפסלו איזה פוסט שלי, ואתה ענית לי, וגם לגדי טאוב, שגם לא פסלו איזה פוסט, התחילו איתי ואתם התעלמתם, ועכשיו זה מגיע לכל הימין. עכשיו אני צריך להגיד לך, אמרתי פעם את זה לאיתמר בן גביר, אתה מוקצה, מחמת מיוס, גם בימין, השמאל הצליח, אנחנו מחרימים חלקים מאיתנו, כי זה לא נראה טוב, זה לא נשמע, זה לא נעים. איתמר בן גביר הרבה זמן היה, ואני התנצלתי לפניו, אני חושב שטעינו. ואז שנזכרתי בך, אמרתי, בוא'נה, אני בחיים לא ראיינתי אותך, לדעתי. אז קודם כל, אני חושב שאתה צודק לגבי פייסבוק, הם בעיקר מחרימים אנשי ימין, ואני אומר לכם מפה, פייסבוק, אתם מגעילים, זה נמאס מהדיקטטורה של המוח שלכם, ותפסיקו לסתום את הפה, ואנשי ימין רוצים להתבטא, ותפסיקו לנסות לחנך אותנו, זה לא יעזור לכם. אנחנו פשוט נעזוב את פייסבוק, מספיק עם זה. כבר יש להם בעיות. עכשיו זה לגבי סתימת הפיות, אגב, יש להם בעיות הפוכות בארצות הברית, שהם כאילו טוענים ההפך, מחרימים אותם. כי הם מתחילים להתערב בשפה, במקום לתת לאנשים חירות. השמאל לא מכיר חירות. אבל אני רוצה לדבר איתך. איפה אתה גדלת? אני גדלתי בפרדס כץ. פרדס כץ. כן. אני גרתי שם שנה אחרי שהתחתנתי. אוקיי. תגיד לי, מה אתה רוצה בעצם? למה אתה במרחב הציבורי? מה החזון שלך? החזון שלי זה שמדינת ישראל תהיה באמת מדינה יהודית. לא מדינה שיהודים רק גרים בה, אלא שבאמת היא תהיה מדינה יהודית. מה זה אומר? מה זה אומר? אני לא יודע... אתה שונא ערבים? אני אגיד לך מה שרב כהנא אמר, וזה מה שאני מאמין גם כן.
אני אוהב יהודים, אני לא שונא ערבים. Okay. אבל אני חושב שטבעי מאוד לשנוא את האויב שלך. מי שלא שונא את האויב שלו, הוא גם לא יודע לאהוב. כל הערבים הם אויבים שלנו? לא, לא. אני, בגלל הדברים האלה גם כן לא נתנו לי לרוץ לכנסת, כי אותנו הם פסלו ואת הערבים הם הכשירו. כן, זה בעיניי היה שרויה. אני חושב שכל מי שחושב שהמדינה הזאת היא לא צריכה להיות מדינה יהודית, שהוא חושב שהמדינה הזאת היא מדינה שלו, אין לו מקום במדינה. מי שחושב שהמדינה הזאת היא מדינה יהודית, הוא יכול להישאר פה בשמחה אתם, גם אתם, עם הערבים. אתם פועלים הרבה בנושא של מניעת התבוללות. נכון. עכשיו תראה, יש פה איזה, אני לא אגיד ערכים, כי לדעתי לצד השני אין ערכים בעניין הזה, אבל זה מקובעות תרבותית, שאם בר רפאלי יוצאת עם דקפריו, זה לא, זה לא איזה בעיה, להפך. זה, נכון. זה שיחוק, זה נחשב וואו. איך אתה מתמודד עם, עם תופעה כזאת? עם תפיסה אנחנו, כזאת? אנחנו לבר רפאלי שלחנו מכתב, אני שלחתי מכתב... בצינות? בוודאי. ליאיר נתניהו שלחתי מכתב, עשיתי לו סרטון, לבנות של פיק, אבל, גם כן. אבל יגידו לך, חושב... אבל יגידו לך, יאיר נתניהו יגיד לך, או בר רפאלי, מהצד השני, תשמע, זה ענייני הפרטי, מי אתה בכלל? מה, אתה הרב זה שלי? זה בדיוק שאלת אותי מה זה, מדינה יהודית, כן. אני אח שלך. אתה לא יכול להגיד לי, תשמע, אני אעשה מה שאני רוצה, אל תתערב לי בחיים. זה אמנם מאוד תרבות מערבית, אבל זה מאוד לא יהודי. ביהדות, אני אח שלך, אני הערב שלך, ואם אתה מכניס יד לאש, אז אני לא אגיד, תשמע, הוא יעשה מה שהוא רוצה. ומי קובע מי צודק? הקדוש ברוך הוא, התורה. ומי מפרש אותו? כי יגיד לך הבן אדם, אני יהודי לפחות ממך. זה אני מוכן לשבת, ללמוד עם כל אחד. ובסוף נגיע למסקנה מי צודק ואיך צודק. אבל בוא נלמד, בוא נדע שיש משהו, ערך שהוא עליון. ערך שבשביל זה הגענו לפה להקים מדינה יהודית. לא סתם עוד מדינה. יש פה שמאלנית מאתר כיפה אמנם, אבל היא שמאלנית שעושה שאלה. אין לי בעיה שמאלנית. בבקשה, שמאלנית. ונצי, אני רוצה לשאול, כי בכל זאת הנושא של התבוללות, יכול להיות שאולי 80% מהעם יסכימו איתך, שהרבה הרבה לא ירצו לראות את הילדים שלהם נשואים לאנשים... לא יהודים. אבל אני אגיד לך מה ההבדל. ובכל זאת, אתם מייצרים הרבה מאוד אנטיגוניזם, אולי בגלל השיטות, אולי בגלל השיח. יכול להיות שאתם עושים משהו לא נכון? אני לא חושב שזה השיח. אני חושב, תראי, הבת של גדעון סער. אף אחד לא יזה דבר איתו לנושא הזה. זה לגיטימי, אל תתערבו לי בילדים. אז אני אומר, תסלח לי. אני לא מצפה שאתה תעשה, אני מצפה שתדבר איתה, שתגיד לה, אני אוהב אותך ואני אוהב אותך בכל מקרה. ואין לו את הזכות שלו, נגיד עושה. זה לא עניין משפחתי, אתה לא מרגיש לי פעם. זה לא עניין משפחתי, אני חושב שיש לנו פה משהו יותר ממשפחה. אנשים מתו על הדבר הזה. אנשים מתו בשביל שלא להתחתן, אנשים מתים... אז איך אתה מוכנים מוקצים כל כך? איך אתה הופך כל כך למוקצה? איך בכל זאת אתה לא מצליח? תראי, זה... אתה מחוץ לקונצנזוס. אין לי חובה, נכון. אין לי חובה להצליח, יש לי חובה לעשות. אני לא הולך למצוא חן בעיני האנשים. אפילו יש לך חובה לנסות, אתה אומר. כן, אני לא הולך למצוא חן בעיני האנשים. אני רוצה להגיד את האמת שלי, וזה מה שחשוב לי. בן צי גופשטיין, הייתי מרחיב אותך יותר, זה מעניין. אני רוצה שאנחנו נזמין אותך. כן, אני רוצה לשמוע את כולם. אני רואה מה קורה בשמאל, ואז אני אומר לעצמי, אסור לדבר עם בן צי גופשטיין. והם רוקדים סביב ילד בן 9 ששינה את מינו, חבורת הפדופילים הסוטים המטורפת הזאת, ולי אסור לראות לדבר עם יהודי כמו בן צי גופשטיין. לא יעלו את השם שלי בפייסבוק, ערוץ 20, כי יסגרו לכם את הפייסבוק. אני לא, אל תדאג, אני מצפצפים עליהם. מירב, תודה רבה, אנחנו לא שמאלנית, אבל בסדר גמור. בסך הכל הצלחנו לנהל שיחה. כן, אל תגיד, לא. שמאלנית לייט? לא, כן. אולי והיינו יכולים לדבר על ההחלטה של בג"ץ, על הדברים אחרים. היא לא נותנת לי, מוסי, היא לא נותנת לי. פרסומות. זיהום בנחל אלכסנדר, יכין זיק תנועת רגבים. מה קרה בנחל? בעצם נחל אלכסנדר זה נחל שמזוהם באופן... באזור חדרה, בשרון. כן, כן, יורד מהשומרון לאזור השרון, מזוהם... עד הים. עד הים. מזוהם בדרך כלל על ידי שפחים מהרשות הפלסטינית. רק לפני פסח האחרון היה שם מכת דם של המשחטות מהרשות הפלסטינית. אבל מה שאנחנו עשינו, אנחנו לסיור שם באזור המושב עזריאל, כדי לראות שם בנייה... רגע, רגע, רגע. הפגיעה נעשית בתוך שטחי הרשות או בשטחי ישראל? אז זה בדיוק, זה בדיוק המקרה הנוכחי. אוקיי. מעבר לזיהום שהרשות מבצעת, אנחנו לסיור שטח שם, לראות שם בנייה בלתי חוקית באדמות חקלאיות, ובעצם ראינו שבנחל עצמו יש גם בנייה בלתי חוקית של גשרים, של חסימות, סוללות שנבנות בתוך הנחל, של ביוב שנשפך לנחל. כמובן זה הכל תוצאה של... תגידי, איפה את מועלה? איפה שמירת הטבע, הגנת הטבע? רגבים גם... חבר'ה, אתם מתנחלים? אתם משתלטים גם בתור מדינת ישראל? לא סיימנו. שלחנו מכתב למשרד להגנת הסביבה, לבקש שיטפלו בבעיה. אז הם גלגלו את זה לוועדה המקומית לתכנון ובנייה טייבה ולתאגיד המים והביוב עירון. במקום שהם יפעלו מולם כדי לפתור את הבעיה... הם אומרים, אני אומר לך כבר בתגובה, הם אומרים שהם לא מתנערים, אומרים שמי שמטפל בזה, זה יוצא מנהל תכנון ובנייה. יש לי שאלה, אם זה לא התנועת רגבים, שאנחנו יודעים להתמודד עם פקידים, אלא סתם תושב של האזור שהיה רואה חסימה כזאת,
פעם באה שתהיה שם הצפה, שיהיה ביוב, שהתושבים יסבלו, כשיבוא פה, צבי ים... תגידי, אתם מתחילים להיכנס גם לשמירת הטבע? אנחנו כבר, מאז ומתמיד, עסקנו גם במה שקשור... אז הנה רעיון, למה שלא תנסו לקדם יוזמה, להזרים מים חמים בנחלים העתיקים, נחל תנינים, אלכסנדר, ירקון, הנחלים היפים, נחל חדרה, הנחלים היפים האלה, נחל לחיש, זה יכול להיות, תראו לכם גנים עם מים חיים, הקישון, נכון? מה אתה אומר, דודו אולצמן, על הרעיון שלי? תקשיב. תודה רבה, ידעתי שתאהב. כן, יכין זיק, למה שלא תעשו את זה? עוד פעם, אנחנו מטפלים בדרך כלל בדברים נקודתיים, במפגעים נקודתיים, זה לא המומחיות שלנו, אנחנו מתעסקים גם בזה, אבל לא רק בזה. אנחנו מצפים שהממשלה תדע לטפל בדברים האלה. בעצם המטרה שלנו היא לא לעשות דברים בעצמנו, אלא לגרום למי שאמור לעשות את זה, הממשלה, לפעול, לצערנו, המשרד להגנת הסביבה דאג לגלגל את זה לבירוקרטים. לפי מה שאתה אומר, אני לא רואה שרק הרשות הפלסטינית היא זו שעושה את הזיהום בנחל. לא, חד משמעית, זה בדיוק מה שאתה... לא, הוא דיבר דווקא על הזיהום הישראלי, הוא יכול להתייחס לזה. אם יש זיהום מהרשות הפלסטינית, זה בעיה קשה, צריך לטפל בה, אבל לפחות מה שאתם במגרש, זה המינימום, וגם את זה המשרד להגנת הסביבה לא מוכן לעשות. אני חושב שעכשיו משרד הבינוי יעזור. לא צריך את התגובה. טוב, אנחנו עוברים לאייטם הבא, תישאר. האייטם הבא נמצאת איתנו עורך דין בתיה כהן דרור. פעילה חברתית בתחום הדת והמדינה וגם עורך הדין. אבל אתה צריך להיזהר עכשיו, כי לאחרונה אתה צייצת בעניין של קטינות בזהו, בטוויטר, ולא הבינו אותך נכון. אני אומר שוב, הנה אני אומר שוב, אסור לקטינות לקיים יחסי מין עם בוגרים. אסור לבגירים לקיים יחסי... ואסור לבגירים, אסור, נקודה. נקודה, זהו. אסור, זהו. מותר לדבר על הפדופילים? שרוקדים סביב ילד בן 9? זה לא קשור. זה משהו אחר, אבל אתה קשרת. מותר לדבר. כן, אבל אתה קשרת. כי הם אמרו... כי הם... לא אני קשרתי, כי הם אומרים שנערה בת 15.5, שכמו שאמרתי, אני מתנגד, אין לה שיקול דעת. אז ניסינו להבין איך לנערה בת 15.5 אין שיקול דעת, ולילד בן 9 יש שיקול דעת לשנות המין. זה משוגע. אתה צודק, אבל איך אתה קושר? טוב, חבר'ה, בוא את האייטם, אני קושר את זה עם חוט, עם קשר... יאללה, תדבר. הקשר הגורדי. תגידי, אתה מתחיל לנהל פה את התוכנית? זה הכל. באתי, ערב טוב לך. ערב טוב. את בעצם הרבנות הראשית נגד היועמ"ש, היועמ"ש רוצה שיסמיכו גם רבניות. הרבנות אומרת, אם זה מה שאתם עושים, אנחנו נפסיק להסמיך רבנים. כן, נכון. עכשיו אני מנחש שאת בעד הסמכת רבניות. כן. קודם כל צריך להגיד שפו לאותם רבניות שהחליטו לעתור, אותם נשים שבאמת באמת הן תלמידות חכמות, ואין שום סיבה שלא לבחור. הן לא תלמידות חכמים? הן תלמידות חכמות, או חכמים, לא חשוב כרגע. זה נשים שבאמת שוקת התורה ואהבת התורה. תגידי, איפה בהיסטוריה של היהדות יש תלמידי, נכון? אתה לא נותן להעלות. אז תעצור, לא כשאני מדברת. אז ככה, גדולה, ברגע שנשים תיכנסנה לעולם ההלכה, לעולם הפסיקה, כמובן שהעולם הזה יהיה פריון גדול מאוד, כמו שאנחנו חושבים שנשים וגברים הם שונים במהותם, ככה גם הפסיקה שלהם תהיה שונה במהותם. אבל השאלה היא איפה בתולדות היהדות? רגע. שאל אותי הכי זיק לפני זה. קודם כל אמרתי את הדבר הזה. באתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, תלכי. שקט, תעזור לי. איפה בתולדות היהדות יש פוסקות ורבניות? זה לא רלוונטי. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. בוא, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. מה הקשר למדינה? אנחנו דברים על הדת. שמעון, הנה, אני מחדד לך את הבעיה. היא לא תענה לי. מוסי, היא לא תענה לי על שאלה אחת. כי אתה לא מבין את הבעיה. אני מדבר על דת יהודית, היא אומרת לי מדינה. הבעיה שיש מונופול. עכשיו, יש מונופול רבני שאומר, אני לא מוכן לבחון נשים. עד רבה, אתה לא מוכן לבחון נשים, תוותר על המונופול שלך. הרי זה ברור, רגע, לא. למה את אומרת שזה מונופול? בגלל שמיני, גברים... שימי לב מאיפה את באה. מקבלת משמאל, את מקבלת זה. אבל אני מדברת מהותית. עשינו לך פה מערב. שמעון. הפתענו אותך. אני רוצה שהציבור יבין, חבר'ה. מהותית, הרבנות היום עושה את הבחינות הסמכה, אוקיי? היא עושה את הבחינות הסמכה, והיא גם ממנה, הרשות שממנה לרבני קהילות, רבני ערים. עכשיו, באה הרבנות שאגב, בתחילת הדרך, ואני לא הייתי שותפה לעתירה הזאת, זה באמת הארגונים איתים, קולך ועוד ארגונים, חשוב מאוד להזכיר אותם, שפו גדול, והם באים ואומרים, קודם כל, יש פה נשים שרוצות להיבחן, תאפשרו להם להיבחן. אז בשלב הראשון הרבנות אומרת, אוקיי, במוסדות של חוץ... יחין מה אדיר זיק, זכרונו לברכה, היה אומר, אם הוא היה שומע את בתיה. לא, אבל אתם צריכים להבין. אתה רציני? חד משמעי. אבל שמעון... רגע, אבל למה? אני אגיד לך... הנה, מישהו עוזר לך, רגע, בתיה, תני לך לדבר. אני אגיד לך בדיוק. למה? קודם כל, אני רק אבהיר שאני אומר את דעתי האישית, לא מטעם רגבים ולא דבר אחר שלא זה. דווקא הנשים האלה, שיש בהם אהבת תורה אמיתית, בניגוד להרבה כל מיני פעילויות נשיות שהן יותר פמיניסטיות מיהודיות,
כאן יש באמת נשים, תלמידות חכמים, אמיתיות, שלומדות ויודעות תורה ואוהבות תורה, ועושות את זה לשם שמיים. הן יכולות להיות פוסקות גם? לא יודע, תן לשטח לדבר, אבל זה... השטח קובע? פוק, חזה, מה היה מהדבר, זה מה... העם יחליט אם הוא רוצה אותם. מעולה, לפום צערה אגרה. מעולה, רק אני מסתייגת מהחלק השני של המשפט שלך, שבניגוד לפמיניסטיות שעושות דברים ברבותים, אבל יפה מאוד. אז הנה, בבקשה. הוא הכניס לך, אבל שמת לב, הוא החמיא לך. אני הייתי כל הזמן באכבטיה. למה אתה משאיר? אוקיי. כי אני רוצה לעשות את הדיוק. איפה הרבנות מתנגדת? כי היא מבינה שזה לא יעמוד במדינת ישראל. מה פרסומות? מוסי, היא לא דיברה. היא מבינה שבמדינת ישראל זה לא בגיץ. אני כן יענה לך. שיהיו נשים שבאמת מקבלות צמיחה ותואר, ואחר כך לא ימנו אותם. אז פתאום היא קולטת את זה, היא עומדת על רגלי האחוריות, והיא אומרת, הרי השלב הבא זה ברור... דודו אולצמן, משפט אחרון, סכן לי, מה אתה אומר על זה? עם הרבנות שנותנת הכשר, תעודות הכשר, יש עוד ארגונים שנותנים תעודות הכשר, ומקבלים אותם. אז רגע, אז תלכי לא לדרך הרבנות, אז זה מה שהפרקליטות אמרה. היועץ המשפטי אמרה... לא, הוא אומר לך לא ברבנות, היא אומרת לך ברבנות. אבל זה מה שהמדינה אמרה. המדינה אמרה, אנחנו נגבש מוסדות להשכלה גבוהה, משרד מוסדות החינוך, לרבנות אחרות. שהם ייתנו באמת את ההכשר, אבל צריך להבין שהרבנות לא יכולה להחזיק במונופול במצב הזה, כי ברגע שיהיה לאישה... אז תיצרו ארגון אחר, נכון, אבל זה... יחיל זיק, ארגון רגבים, נחל אלכסנדר והצבים. בתיה, כהנא דרור, הלוויה הגדולה. בלי כסף אני נותן. תן לי לצאת לפרסומות. מוסי עוד מעט הורגת אותי. לך, לך. הורגת אותי. תוציא אותנו לפרסומות כבר. יאללה, פרסומות, קדימה. צאו כבר, נו. צאו, צאו. צאו לפרסומות. מה אתה רוצה? חגי לובר הוא בעצם אופי מיוחד בתיאטרון במדינת ישראל. הוא גר בבית אל. הוא המנכ״ל של תיאטרון אספקלריה. ערב טוב לך. ערב טוב. מה לתלמיד חכם ולתיאטרון? מה? תשמע, תיאטרון. אורחות הגויים, זה מה שבנו לנו תיאטראות. תשמע, עתידים... למה לתת לו לדבר? זה הרבה יותר מעניין השאלה שלך. זה אתה צודק. עתידים בתי כנסת להפוך לתיאטראות כנראה. נכון. הפוך ממה שכתוב. מה נכון? זה הפוך ממה שכתוב. נכון. אנחנו באמת הולכים ולוקחים הרבה דברים שהם בעומק היהדות ומעלים אותם... מאיפה הגיע הרעיון הזה להקים תיאטרון? מאיפה? במקרה. פשוט במקרה הייתי רם באלי, ו... במכינה? במכינה באלי, ולמדתי כמה שנים בישיבת מרכז הרב. הבן שלי למד שם. והתחלת, בסדר. עכשיו אתה היום נמצא תיאטרון בבעיה. אז זה באנו לדבר בעצם, כי אתה אמרת לי בקשיים. זה לא קשיים, הקורונה מרסקת את הסיפור. הקורונה מרסקת אותו, ולכן אנחנו החלטנו לא לפנות כרגע לממשלה ועם כל ההפגנות והכל. פנינו לציבור, אמרנו דבר פשוט. אתם רוצים שאנחנו נייצר עונת חורף מצוינת, כמו שהייתה שנה שעברה, תקנו עכשיו מנוי, כדי שאנחנו נוכל לעשות עונת חורף כמו שצריך. חגי, כי כרגע... חגי, חגי, כן. יהיו בחורף הצגות? יהיו בחורף... שים לב, אני ברמז, מצלמה אליי, שימו כן. לב, אני עשיתי לו ככה. חגי, בחיית, בחורף יכול להיות שיהיה גל גדול, אני לא רוצה להפריע. תראה, אבל... אף אחד לא יודע מה יהיה בחורף, אוקיי. אבל אנחנו כתיאטרון, אני מאמין שאנחנו נפעל, וגם אם אנחנו נצטרך לשדר לבתים, נדע איך לעשות את זה. מעניין. יכול להיות תיאטרון הווירטואלי הראשון. זה אפשרות מעניין. כמה עולה מנוי כזה? מנוי כזה יש ב-200, יש ב-350 ויש ב-500. עשינו מחירי קורונה. בשביל שאנשים יוכלו לראות בחורף, הם צריכים לתת בקיץ. הפיצוי המעודכן של... עובדים בקיץ, מקבלים בחורף. הפיצוי המעודכן לעצמאים שהממשלה נתנה אתמול. עוזר לך במשהו? מעט מדי. כמה עובדים יש לך? בירוקרטיה. 10 עובדים שהם מקבלי שכר קבוע. יש לי בערך 100 פרילנסרים. דודו, תן לו מילות נחמה. שנייה רגע אחד. הוצאת לחלט? הוצאתי, אני בחלט עכשיו. אתה לא מדבר עם מנהל תיאטרון. לא, בסדר. אתה מדבר עם מובטל. אז באיפה הם מקבלים את הכסף? בעצם הם מקבלים היום מהמדינה. נכון, נכון. אני לא רואה, ואני אומר לך, אני לא רואה איך אתה יכול, בטווח של הנראה לעין, לפתוח את התיאטרון לקהל. הרי בעצם ניסו לפתוח פה את המשק, ניסו לייצר איזשהו, אני לא אגיד תרבות שנייה, ואופ, הכל הלך אחורה. ואני יכול להגיד לך שהיו מפגשים של חברים, מה שנקרא, מבוטלים, אז בטח אני לא רואה איך התיאטרון. תשמע, אף אחד לא יודע מה יהיה עם הקורונה, אף אחד לא יודע, לפני שהגיע, אף אחד לא יודע היום. אבל אני יכול להגיד לך משהו אחד. אני אומר לקהל, הקורונה תפסה, הקורונה תפסה את העולם במצב כלכלי רע מאוד. זאת הבעיה. אני אומר לקהל דבר כזה. באיזשהו זמן אנחנו נחזור,
תאמינו בנו היום, ואנחנו אחר כך ניתן לכם... אתה דורש היום? אני לא דורש, אני מבקש. אתה מבקש מקהילה שלך, שאוקיי, שאוהבת אותה, ואני אוהב תיאטרון, ואני בעד התיאטרון, ואני רוצה שיהיה תיאטרון, תשלם לי היום על משהו שתקפות... דודו, אני רוצה לעזור לך. גיא, למי פונים? איך עוזרים לך? נכנסים לאתר שלנו, וקונים שם מנוי. מה האתר? תגיד את השם. משקיעים היום אספקלריה. אספקלריה, זה הצילו את תיאטרון אספקלריה. אפשר להעלות את זה כתקובית? אפשר להעלות את זה כתקובית? כולם יודעים, רואים את זה, הנה, יש לך... חברים, אני חושב שזה רעיון יפה, אני חושב שלך גיא הוא איש טוב, הוא עושה תיאטרון מעניין. אנחנו מאחלים לך בצורה. איפה התיאטרון נמצא? התיאטרון כרגע נמצא בגבעת שאול, אני מקווה... הוא יכול להיות שהוא עובר למחשב. לא, עזוב את המחשב. אני שואל שאם הוא נמצא בגבעת שאול, זאת אומרת, לא צריך... 10 שניות, תמשיך לדבר, לא, הם סופרים אומר, לי, הם סופרים אומר... לי באוזן. כן, 8, אני אומר שזה בירושלים. 7, בירושלים. 5, קנו מנוי והצילו את תיאטרון הספקלריה. דחף 2, 1, 0. אתה רוצה ללכת, עזוב אותי. ערב טוב, תודה רבה לכם שהייתם אותנו, חגי לובר, דודו הולצמן, אחינו ליטל שמש משדרת ישירות מאוגנדה. היא טסה לקמפלה, היא עשתה סרטון על יוני נתניהו והפשיטה באנטבה. התשדיר המרכזי איתה, אני אהיה פה גם מחר, להתראות.